בצער רב בישרנו הערב למשפחותיהם של החטופים חיים פרי, יורם מצגר, עמירם קופר ונדב פופלוול כי הם נהרגו לפני מספר חודשים וגופותיהם מוחזקות בידי מחבלי חמאס. אנחנו מעריכים כי ארבעתם נהרגו יחד במרחב חאן יונס לפני מספר חודשים בעודם מוחזקים על ידי מחבלי חמאס בעת שכוחות צה"ל פעלו בחאן יונס.